נדורים דף נ', <נון> אנחנו מתחילים בשורה השלישית, בשורה השלישית מלמעלה, רבי עקיבא התקדשת לי ברתי דקל בסבוע הבת של קלבה סבוע הסכימה להתקדש לרבי עקיבא, שמע קלבה סבוע, עדרה הנאה מכל נכסי, הדיר אותה שהיא לא תהנה מכל נכסיו, אזלה והתנשיא בה בסדווה חתנה איתו בחורף. הוויגנו בית תיבנה, כיוון שלא היה להם קר וקסת, אז הם הלכו לישון איפה שיש תבן. הווי קומן קטלי תיבנה מן מזי. רבי עקיבא היה מוציא לה את התבן מן הסערות. אמר לה, יהווה היא לי, אם היה להירמין אלך ירושלים ודהבה. דה תכשיט של ירושלים של זהב. עטה אליהו רצה לנחם אותם, אידמל מלאון כאינשה. וככריה בא הוא דפק על הדלת, אמר להו, אהבו לי פורטה בית תיבנה. תנו לי קצת אבן, די ילדת איטטי, אשתי ילדה, ואליית לי מידהם להגונה, ואין לי שום דבר להשכיב אותה על זה. אמר לה רבי עקיבא, לאנטטי, יחזי גבר, דפילו תיבנה לא איטלה. אמרה לה, הבי, בי רב, לך תהיה בישיבה, תלמד תורה. אזל תרטס רי שנין, כמי לרבי אליעזר ורבי יהושע. למישלם תרטס רי שנין, אחרי 12 שנה, קועתה לביתה. שמע מן אחורי רבי סיידקה, אמר ליה, אחד רשע לדוויסו. איזה רשע אומר לאשתו, שפיר אביד לך אבוך, טוב הוא עשה אבא שלך שהדיר אותך מן אחסיו. חנד, דולא דמי לך, זה הבחור הוא לא מתאים לך, זה לא ממשפחה כמוך. ועוד, הוא גם לא אוהב אותך, שב ככה ארמנות חיות, כולו שני, 12 שנה עזב אותך. אמרה ליה, ציית תדילי, אם יקשיב לי, להבט ארת שרי שנין אחריניתא. שילך ללמוד עוד 12 שנה. אמר, הואיל את לי רשותה, דאר לאחורי, חזר אחורה. אדר, עזל, אב את תרטס, רי שמיחן יטא. אחר כך, כשהוא חזר, עתה ב-24 אלפי זוג תלמידיה. נפו כולה עלמה להפה, כולם יצאו לכבודו. ואף היא, אשתו גם כן קמאט למי פקלהפה. אמר לה, אורי שיעה, ואת לאיכה, איך את הולכת לפניו ככה עם בגדים כאלה בזויים? אמרה לי, יודע צדיק נפש בהמתו. התת להתחזוי אלי, באה להתראות לפניו קומת חנלה רבנן, הרבנים שהיו שם דחפו אותה. אמר לאון, הניחו לה, שלי ושלכם, שלה הוא. שמע קל בסבוע שהגיע זה תמיד חכם, הוא לא ידע שזה חתנו. עטה ואיצ'ילן נדרי, ואישתרי, הוא התיר לו תננה וממילא הוא היה נהיה מותר בנכסיו. כולם שואלים איך אפשר היה להתיר כזה נדר, בעתר כזה, הרי זה נוילד. אז הר"ן כאן מביא על המקום שמי שהולך ללמוד את בי רב, אז הוא בוודאי יודע איזה הלכה או משהו. אז זה לא נקרא נוילד. אותו בכתובות אומרים יותר חריף, מי שהולך ללמוד בוודאי הולך וצומח להיות אדם גדול. אומרת הגמרא מישית מילי יתא רבי עקיבא, משישה דברים רבי עקיבא נהיה אשים. אחד ננכל בשבוע, שהוא נתן לו מנכסיו. דבר השני, מנעילה דספינתא. כמו אייל מעץ שמניחים בספינה, דקול ספינתא אבדין לימן עינה שממלאים את זה בדינרי זהב, הר"ן אומר שעושים את זה ל... לסימנו שטעי הספינה קלה בהליכתה. זימן אחד אנשייהו על, על כיף ימה, שכחו את העיל הזה, מלא הדינרים על חוף הים. עת ההוא הגיע רבי עקיבא אשכחה. אז זה היה הדבר השני. הדבר השלישי, הוא מין גבזה, איזה ארגז. לזימן אחד היעיב ארבור זוזו לספונוי. נתן ארבע זוז לספנים. אמר לוואי תלמידם, תביאו לי איזה משהו. ולא אשכחו אלא לגבזה על כיף ים, איזה ארגז על שפת הים. עתיו עלי, אמרו לי אביד מרן העלה שזה יהיה בשבילך. השתכח דה ומולד דינרה. איך ממה? דזימנה אחד דטבצ פינטה דמין דסקוריתא. מ... של סוחרים משמעאלים. וכולי עסקא, כל הרווח שלהם. אבא מחית באו גבזה וישתכח באו זימנה. אז יש לנו מקל בסבוע, מן העיל ומן הארגז. הדבר הרביעי זה מין מטרוניתא. הרן מביא באריכות שפעם אחת... היו צריכים רבי עקיבא ותלמידיו ללוות כסף, הלכו לאמא מטרוניתא, אז היא ביקשה שהקדוש ברוך הוא יהיה ערב. הערב והים יהיו ערבים. רבי עקיבא באותו זמן שהיה צריך לפרוע היה חולה, והוא לא יכול היה לבוא לפרוע. אז היא יצאה לים והיא ביקשה מהקדוש ברוך הוא שיחזיר לה את ההלוואה. לקחה בת קיסר ארגז של יהלומי מהארמון, השתגעה וזרקה לים. וזה הגיע ישר לרגלי המטרוניתא. כשבא אליה רבי עקיבא אחר כך לפרע את החום, היא אמרה לו הערב כבר החז הדבר החמישי זה מן אשתו של טורנוסרופוס שבסופו של דבר התחתנה עם רבי עקיבא והדבר השישי מבטיעה בר שלום שכשהוא יצא להריגה הוא אמר שכל נכסיו לרבי עקיבא וחבריו אז רבי עקיבא קיבל חצי. רב גמדי העיב ארבע זוזל לספרונוי. להייתי לא בוהן מידי המשאביאו לו משהו לא אשכחו, אז תהיו עלי בוהן כופה הביאו לו קוף. אשתה מתה כופה זה ברח אל לחלת, על לחרטה עלי זכור. חפרו בתרי השכחוה לרבי על מרגליתה הייתינו לי כולו, נביאו לו את הכל הרן אומר במידת חסידות. אמרה לי בת קיסר על רבי ישועה בן חנניה, היא אמרה לו על זה שהוא נראה מכוער, אז היא אומרת לו תורה מפוארה בכלי מכוער. אמר לה לימדי מבית תבוך, במה מניחין יין? אמרה לי, במה דה הרי בכלים של חרס, אז רבי ישועה בן חנניה שואל אותה. אמר לה כל אלמא הרי ואתון במה דה הרי? אתון הכי תון במאלדה כספא ודאווה, אתם מלכים צריכים לשים בכלי כסף וזהב. אז דלת ורמת חמר במאלדה כספא ודאווה, והכל החמיד וסהריה. אמר לה אף אורי תקן, אם היא מונחת בכלי יפה היא מחמיצה. אז, אז היא שאלה, ואי כשפירין וגמירין יש כאלה יפים שכן למדו, אמר לה, יבו אבו גמירין תפי. האי דעתיה לקמל לרבי דמנאדו אלה דינא, והתחייבת מדינא, הוא חייב אותה בדין. אמרה לשמואל רבך, אורי דנן, גם ידענו אותי ככה? אמר לו, מה ידעת לי? את מכירה אותו? אמרה להין, גוצה הוא נמוך, ורבא קרייסל, והוא שחור, הוא חם, ורבא שיני, יש לו הרבה שיניים. אמר לה, מה לביזוי כהתי? טבע היא איתתה בשמתה. מכיוון שהיא לא הלכה להתיר את הנידוי וחזרה בתשובה, פקעה ומתה. אמרנו במשנה שמי שנודה ומתפשיד הוא מותר בביצת טורמיתה, כיוון שלא מטבלים בה את הפת. מהי ביצת תורמיתא? עומר שמואל, עבד דעביד ליה, עבד שיודע להכין ביצת תורמיתא, הוא שווה אלף דינרים. למה? דמעיילה אלפי זימנה במאי חמימה. אלף פעמים במאי חמימה, ואלף פעמים ואלפי זימנה במאי קרירה, עד דמדזוטרה. עד שהיא נהיית מאוד מאוד קטנה. כאיכה דבלעיתא, שאפשר לבלוע אותה בלי שלמה. וכי אית איתקי, כשיש למישהו איזה כאב במאיין, שר יחלה נסרח על הביצה הזאת איזה סימן מהכאב, מקדנפקה ואתיא. ידע אסיה מה היא שם במדבע אליה, הרופא יודע איזה תרופה צריך לעשות לה. ובמה היא מיצית? שמואלה ובדיק נפשי בקולחה. רן אומר שקולחה זה לא ביצה תורמיתה, זה משהו חילופי. הוא לא יודע מה זה, אומר הרן. עד דמיצרין אין שביתה עליה בשעריהו. הוא היה כל כך נחלש ומתעלף, עד שאנשי ביתו היו כבר סותרים את השערות מרוב צער עליו. תנאן אוסום, פועל שהיה עושה בקלופסין, זה סוג של תאנים, לא יאכל בבנות שבע. בבנות שבע לא יאכל בקלופסין. זאת אומרת, ההלכה היא שהפועל מותר לו לאכול במה שהוא עובד, מותר לו לאכול מהפרדס, אבל דווקא באותו מין שהוא עובד בו, לא במין אחר. מהי קלופסין? מי דנתנא דאבדיל מיניו ולאפדה, שעושים מהם מיני מאכל. ההוא גברי דיהב עבדל לחברי להגמור אלפי מיני ללאפדה. הוא נתן לו את העבד כדי שהוא ילמד את העבד אלף מיני מרקחת שעושים מתאנים. אגמרא רק שמונה אמר אז מנהלדין אלקמי לרבי. אמר רבי אבותינו אמרו נשינו טובה. אנו אפילו בעינינו לא ראינו כזה דבר רבי התפעל. רבי עבד להילולה לה, לרבי שמעון ברבי. לבן שלו. אז בא בר כפור ולא הזמין את בר כפור. אז הוא כתב על הקיר בחוץ. כתב על בית גנונו. 24 וארבע אלפין ריבואין דינרין נפקו על בית גנן הדין 24 אלף ריבו דינארי הוציאו על החתונה הזאת. ולא עזמנה למר כפורו. אומר לי אם לא עוברי רצונו כך לא עושה רצונו לאחת כמה וכמה. אמר. עזמנה אז, אז רבי הזמין אותו. אמר לו לא עושה רצונו בעולם הזה כך כך אומר על רבי. כזה שפע יש לו בעולם הזה לעולם הבא על אחת כמה וכמה. עד כמה دافنون